רשת גוש עציון. מפגש בין דורי במרכז נפגשים. טוב, אז שלום מימי. שלום. אני מיכל. נעים מאוד. נעים מאוד להכיר. אני מאוד מתרגשת. גם אני. זה הפודקאסט הראשון שאני עושה. גם אני. פודקאסט, אבל שמעתי ככה שכבר ברדיו היית. כן, הייתי פעם. חווית את החוויה. נכון. אז אני מתרגשת איתך. טוב, אז אנחנו נמצאות פה במרכז נפגשים. יש לנו פה אולפן הקלטות, ויש את אורי המקסים שהוא אחראי פה על האולפן. וממש ניסה לסדר שיהיה לנו הכי נוח. כן, כל הכבוד לכם, באמת. באמת הצלחתם ליצור מקום ממש ממש מיוחד ומתאים. תכף נרחיב על המקום המיוחד. אבל בואי נכיר קצת. אז את מימי. כן. מימי צדוק. נכון. ספרי לי קצת עלייך. אוי, איפה להתחיל? אולי מההתחלה. אולי. קודם כל, אני נולדתי מימי ברנסטיין, בדאלאס, טקסס. לפני 76 שנה. ולשני הורים שהגיעו, הם שניהם נולדו בארצות הברית, אבל המשפחות שלהם אצל אמא מפולין ואצל אבא מליטא. והסבא רבא שלו היה רב בקהילה, והיו פוגרומים בשנות 1920 בערך, ושלחו את הילדים לראות מה קורה בארצות הברית, כי אי אפשר היה לחיות ככה, והרב הצטרף והקים קהילה בדאלאס, טקסס. עכשיו, למה בדאלאס ולא בדרך כלל בניו יורק? כי ממשלת ארצות הברית לא נתנו, מספיק יהודים היו להם שם. ויש עיר נמל בגלווסטון בטקסס, אז במקום להגיע לניו יורק עשו סיבוב ובאו לטקסס בדרום, והתיישבו שם. רגע, את בעצם הגיעה איתם? לא. את עוד לא? לא. אוקיי. עוד לא התחתנו. כל אחת פעם מארץ אחרת, ונפגשו בדאלאס, בבית כנסת נדמה לי, וזה שבת אחד וזהו. וכמו שאומרים, היתר היסטוריה. אני נולדתי מאוד מאוד קטן, שלא ידעו אם אני אחיה בכלל, ברוך השם, הנה. אני פה. פג, היום קוראים לזה פג. פג, ממש פג, אבל אני חושבת שאמא שלי ילדה בחודש שביעי. וואו. כן, ממש. ויש לי אח יותר קטן, ובאתי מבית מאוד חם, מאוד יהודי, שבטקסס זה לא היה כל כך, לא עניין שלא מקובל, אבל לא היה כל כך סדיר הסיפור הזה, כי לא באו הרבה אנשים אורתודוקסים לעיר הזאת, ואנחנו, במשפחה שלנו, אבא שלי היה דתי ואמא שלי לא, אבל הם עשו פשרה. לפני שהתחתנו, שהם ישמרו בית כשר, ישמרו שבת, אבל שם בבית כנסת היה שעה הליכה מהבית. אז אני ואחי היינו הולכים שעה כל כיוון עם אבא שלי, ואמא שלי הייתה באה באוטו. טוב, לפחות היה לכם זמן איכות. בדיוק, כן, אפשר להגיד. וזהו, אז גם הבית היה מאוד ציוני. ואני הצטרפתי לתנועת נוער, בגיל 10 בערך, 11, שקראו לזה יהודה צעיר. וזה היה משהו שמקביל לצופים שלנו היום. הוא עדיין קיים, התנועה הזאת, זו תנועה ציונית באמריקה, כל ארצות הברית. ויחד עם זה, אז למדתי על ישראל, אבל גם בהיסטוריה, אבל באותו זמן מאוד אהבתי עברית, ללמוד עברית, ושלחו אותי למחנה, ממש עברית בעברית, שנתיים רצוף, בגיל 12 בקליפורניה, לא יודעת איך ההורים שלי נתנו, אבל הם תמכו בי רגע, בעצם בבית לא דיברתם בעברית, דיברתם כל הזמן באנגלית, ואת רצית להתמקד בעברית, מאוד אהבת, הבנתי, ושולחים אותך לקליפורניה? כן, לאיזה מחנה, רמה. זה ארגון של היהדות הקונסרבטיבית, ושם באמת למדתי לדבר עברית, וחזרתי הביתה, והייתי מדריכה בתנועת נוער הזה, ציוני,
ביום ראשון. הרי לא לומדים ביום ראשון בארצות הברית, זה יום חופשי. אז לאט לאט גם הלכתי בינתיים לבית ספר, כמובן. כולם גויים, רובם. אז לא הרגשתי שזה באמת המקום שלי, או נגיד העתיד שלי אפילו. אפילו פעם הייתה הזדמנות, הייתי שרה במקהלה, ובאתי הביתה כולי מתרגשת, ואני אומרת לאבא שלי, איזה יופי, בחרו אותי לשיר באירוע של חג המולד. אז הוא אומר לי, מה פתאום? אמרתי, מה זה מה פתאום? אבל אני רוצה לשיר, מה זה, אני אוהבת לשיר. אבל את לא יכולה, את יהודייה, את לא יכולה לשיר באירוע של חג המולד. אבל יש כאן שירים של חנוכה. אז זה טוב, לא? אז הוא אומר לי, לא. בכלל לא. לא, את לא יכולה. טוב, כמובן, זה מאוד השפיע עליי, ואמרתי, רגע, אז כנראה, אולי זה לא באמת המקום. וזהו, אז בסוף, אחרי תיכון, המשך של התנועה הזאת היא כמו בני עקיבא. נכון, אחרי בני עקיבא, אחרי תיכון, אז יש ישיבות של בני עקיבא, ואחר כך יש גרעין. כן, אז פה היה סוג של גרעין, קבוצה מכל ארצות הברית, שנסענו לשנה אחרי תיכון. אז הייתי פה בירושלים, למדתי, וגם, אני מדברת איתך על 65. רגע, אני יכולה אבל שנייה רגע להחזיר אותך לאחור. אמרת שלמדת עברית. היה לך בעצם עם מי לתרגל את העברית, אחרי שככה למדת כן, בארצות הברית יש מה שנקרא Hebrew School. זה בית ספר, לא רק לומדים עד 4 כל יום, ולא כמו פה, בקושי עד 1 או 2. אז היינו לומדים עד 4, אחר כך ההורים היו אוספים אותי ומסיעים אותנו לבית כנסת, שם היה Hebrew School, בית ספר שלמדנו תנ"ך, עברית, מנהגים, כל מיני דברים ששייכים ליהדות. כי במשך היום היינו עם הרגיל, בית ספר public school רגיל. אז שההורים רוצים שהילדים יתחזקו ביהדות, אז הם שולחים אותם 2 בשבוע ויום ראשון בבוקר. אז מתי היית חוזרת הביתה? 6. וואו. וככה חוזר. כן. הבנתי. אוקיי. אז את אומרת שאת... אז תמיד היו מורים ישראלים, שהיינו מדברים איתם, והם באמת חיזקו אותי את הידע שלי, באמת. כן. לא תמיד אוהבים ללמוד עברית, אבל אני דווקא זה מצא חן בעיניי, כן, אומרים עברית שפה קשה, אבל יפה. נכון. לגמרי. כן. אז בואי נחזור, אמרנו אחרי התיכון. אחרי תיכון. וואו, זה היה, אני חושבת זה היה שנה ששינתה לי את כל החיים, באמת, שהייתי פה, וראיתי את ארץ הקודש, כמו שאומרים, ואנשים פה היו כל כך פתוחים לנו, וסתם אנשים זרים היו פוגשים אותנו, אז אולי תבואו אלינו לשבת, אולי ממש, אני זוכרת גם היה איזה עניין שיושב ראש, לא יושב ראש הכנסת, אבל מישהו מאוד גבוה, אני חושבת שהוא היה כתב בשביל הכנסת, והוא אסף אותנו, יום אחד הוא שמע אותנו ברחוב בן יהודה, מדברים עברית בינינו. אז כי רצינו להשוויץ שאנחנו יודעים עברית, כי לא כולם ידעו עברית בקבוצה. ואז האיש הזה בא ואומר, תגידו, אתם רוצים ללמד עברית? אמרתי, איפה, מה? אז הוא אומר, יש עולים חדשים שבאו מקורדיסטן, והם גרים במעברות בקטמון, והם לא יודעים עברית, ואנחנו מחפשים מורים. אמרתי, טוב, אבל אנחנו לא מורים מקצועיים, לא חשוב. תדברו איתם, תשוחקו איתם, תקבלו אותם יפה, זה טוב. מיד עשו אותנו שגרירים. שגרירים. טוב, בכלל, בגיל 18, בדרך כלל מוכנים לכל מיני דברים. כן, הכל הולך. הכל טוב. כן, היינו נכנסים לאולמות, וואי, כמה חוצפה, היינו נכנסים לאולם שמחות, והחלטנו לפני זה שאנחנו קבוצה של רקדנים ישראלים. כי ידענו לרקוד, למדנו ריקודי ים. כן.
עוד לומדים ריקודי ים? כן, תתפלאי, יש יופי. כמה מקומות. אז זהו, החלטנו שאנחנו להקה של רקדני זה. אמרתי, אבל אם נצטרך לרקוד, מה? אל תדאגי, זה בסדר. אז נכנסנו, ואנשים היו כל כך נחמדים, וואי, וולקאם, וזה, תבואו. זהו, ריקודי ים לא רקדנו, ריקודים סלונים, מה שנקרא. שם עם האנשים. עם האנשים? כן. יפה. לא היה לנו מחזורים. מעצורים. מעצורים. כן. טוב, ככה זה צעירים ושאפתנים. כן, אז היינו 3 חודשים בירושלים, ואחר כך חודש במושב. איזה מושב? כפר חיים. והתפזרנו לכל מיני, כל אחד בחר אם הוא רצה מושב דתי או מושב חילוני. אז אני אמרתי, אני אנסה מושב חילוני וקיבוץ דתי. לראות, להכיר. כן. והיה לי אבא ואמא מאוד נחמדים, האמא הייתה אחות, ואבא היה עובד אדמה, ורוסי כזה מאוד נחמד, גדול כזה. מימי, היום את הולכת לקטוף קני סוכר. את ראית פעם איך גודל קני סוכר? לא. את לא יכולה להבדיל בין העשבים הענקיים ובין הכנים האלה. חום ממש לוהד, ואני הופכת לאבטיח בקיץ, אז, והאמא המאמצת שלי מאוד דאגה לי, אז היא שלחה אותו לבדוק אותי. כל פעם לבדוק שאת בסדר ולא מתייבשת. אז אמרתי לו, חביב, זה לא בשבילי, אני לא יכולה לעשות את זה, אני אוציא לך את כל העשבים ואת את כל מה שיש. אני לא מבדילה. טוב, אז החזיר אותי בטרקטור, ובאמת הפכתי לאבטיח. אבטיח, עגבנייה, וגם עגבנייה, כן. ובגלל שהייתה אחות, אז היא מערכה אותי בלבן. על זה עוד לא שמעתי שיטה. כן, כן. אז זה ישר יגיע אותי, אבל החלטנו שאני לא עובדת בשדה. אז שם אותי לארוז קישואים לחול, והיה לי אח גדול, מאומץ, אז הוא אומר, אז שהמדריך היה בא לבדוק אותנו לקראת הסוף, מה קורה, אז הוא אומר לי, מימי לא הולכת לקיבוץ, היא נשארת פה. עשית טוב את העבודה, רצו שתישארי. כן, אז הוא אומר לי, לא, זה לא בא בחשבון, עם כל הכבוד, היא צריכה ללכת הלאה עם הקבוצה וזהו. קיבוץ דתי שלוחות, מקסים, חם אש. וגם לך, אבל אנשים מקסימים. עד היום אני בקשר עם ההורים המאמצים שלי. זה יופי. ומה שכן, אני ניצלתי בגלל שבדיוק באותו יום, ההורים שלי קבעו שהם יבואו לפסח לארץ, הם לא היו אף פעם. לבקר. אוקיי. בקבוצה, ואני הצטרפתי להם שבוע לפני פסח. ומזל, כי בדיוק עבדתי במטבח, והם הביאו לי סירים ענקיים כאלה, אז אני אומרת להם לכולם, שלום, אני הולכת, אני לא שותפת. נגמרה התורנות מטבח בשבילך, יצא לך טיימינג טוב. נכון, אבל באמת עבדתי בבית ילדים. סליחה, ויש מישהי פה שעבדה איתי, אלון שפוט. שעבדתם ביחד על בית ילדים. כן. ואחרי זה היינו חודש בחיפה, ורק החודש התנדבות. היינו צריכים למצוא מקום, להתנדב, מה שרצינו. ועוד פעם חזרתי לילדים, בית ילדים של עמית, אני חושבת, והתנדבתי שם, ועבדתי עם הילדים, מה שהם היו צריכים. ואז נסענו מי שרצה יכול היה לנסוע שבועיים לחול בדרך הביתה, או להישאר בארץ עוד שבועיים, ונפגשנו בלונדון. ומשם טסנו לארצות הברית. הבנתי. כן. אז רגע, את אומרת שבעצם גם בהתנדבות בחרת להיות עם ילדים. נכון. ובהמשך של החיים שלך, את ככה ממשיכה הייתי גננת. היית גננת. בין היתר. איזה יופי. וזה מזכיר לי את כל הזה. אבל לפני זה, כן. שהילדים, יש לי ברוך השם 4 ילדים. שיהיו בריאים. כן. וכולל 2 נכדות החדשות שהתחתנו, אז יש לי 20 נכדים. וואו.
ברוך השם, כולם בארץ, כולם נולדו פה. סליחה, חוץ מאחד, נכד אחד, הוא בטנסי, הוא עובד. אני מקווה שעוד מעט הוא יחזור אלינו. כן, יצטרף אלינו. וקבוע, כן, הוא בא לפסח, אבל בסדר, החלטה שלו, שבריא, שכולם יהיו בריאים. כן. וכשחזרתי לאמריקה, אחרי השנה הזאת, וההורים שלי באו לבקר, אז אבא שהחליט שהוא עולה ארצה. אמרתי, רגע, אוקיי. קודם כל, האח שלי עוד לא גמר תיכון. ואז לא היה תיכון באנגלית או משהו כזה, והוא לא ידע אנגלית, עברית בכלל. אז הוא, שנתיים הוא גמר את תיכון, ואז אבא שלי אמר, לאמא שלי, בואו נחליט על שנה. שנת ניסיון. שנת ניסיון, עלייה לארץ ישראל לשנה. אוקיי. אני לא יודעת, וכל המשפחה שלה גרה בארצות הברית. כולם, חוץ ממנה. ובדלס, שזה היה מאוד נדיר. אז הוא אמר לה שחודש בשנה, את יכולה לנסוע לאמא שלך, לאחים שלך, ולהיות בדלס חודש. נשמע שהוא היה בן אדם שיודע לעשות, להגיע להסכמים, שיהיה טוב ככה לכולם. נכון. אוקיי. נכון, וזהו. ואז זה מקובל על אמא שלך, ואתם עולים לשנת ניסיון? ובינתיים הוא מכר את הבית, ונתן את הכלב, ואת יודעת, ניסיון. אבל היא אמרה לי, באמת היא הייתה אומרת לי, אני עשיתי את זה בשביל אבא שלך. באמת, הוא היה בעל כל כך טוב, והבנתי שהוא רק רוצה לטובתי, אז אמרתי, יאללה, הרפתקה. יפה. הסתכלות יפה על זוגיות. כן, ממש, כן. לקח לזה 10 שנים להתרגל. רגע, אז השנה הפכה להיות... אז רגע, השנה הפכה להיות באמת שנה, אבל בינתיים הכרתי את בעלי, והתחתנו, ברוך השם, ואז אמא שלי היה לה רעיון, היא החליטה שבגלל שההורים של בעלי שלמו לחתונה, אז הם ישלמו לירח דבש. וגם לעשות עוד חתונה, מין מסיבה כזאת, שכולם יכירו את שמעון, את בעלי. אז טוב, אז זה כבר נתן לה אפשרות לצאת מהארץ. ובינתיים בעלי היה מסתובב עם אבא שלי, כי הוא ידע שאבא שלי מאוד רוצה לעלות ארצה, אבל לא היה להם בית. והוא אמר לאבא שלי, אם אתה רוצה שאשתך תחזור לארץ, אז חייב להיות לבית, כי גם בארצות הברית לא היה לבית. אז הוא באמת מצא בנתניה, על הנייר, שאף פעם לא, אמריקאים לא רגילים לקנות משהו על הנייר. ואז הקבלן הראה לו את הים. הוא אומר, אתה רואה פה, אתה תגור בקומה שביעית, ותיכנס לבית ותראה רק ים. מול הים. ואני בטוח, מול הים, שאשתך מאוד תאהב את זה. ואז לא ידענו, אבל אבא שלי קנה כרטיס חד כיווני, שהוא עזב את הארץ כדי לבוא ולראות מה קורה פה. ואז באמת הוא בא במיוחד והוא חתם על החוזה. אז זה היה להם בית בנתניה. כן. עוד לא. עוד לא, כרגע הוא רק... כן, זה התוכנית. ואז אמא שלי הייתה עסוקה בלבחור כל מיני וילונות. רהיטים, וילונות. כן, רהיטים, כן. כי היינו עולים חדשים, אז יכולנו להביא דברים עם הרבה פחות מכס. כן. אז זהו. אז בינתיים היינו בארצות הברית 7 חודשים, ואני לימדתי עברית שם, כמובן, בזמן שהייתי, ובעלי עבד הוא בוגר בית ספר חקלאי. הוא מאוד אהב גננות, אז הוא עבד שם. והוא גם עבד בחברה של, אני לא מדברת גינה, אני מדברת איתך על גנים ענקיים כאלה שהם היו מבצעים, אבל בינתיים הוא שמע על בניית טרומית. זה היה ממש התחלה, אפילו לא היה בארץ, של בניינים טרומיים, קרוונים, שהיו בונים בארצות הברית, והוא החליט שבירושלים אפשר לצפות אותם באבן, כי זה היה חוק. אי אפשר היה לבנות בתים בירושלים. בלי לצפות באבן ירושלים. בדיוק, כן.
אבל בסוף הם רצו המון כסף בשביל, הם הבינו שהוא לא רק עובד, הוא שואל כל מיני שאלות וזה, והוא אומר, חביבי, אם אתה רוצה באמת לצאת עם הוראות, אז צריך לשלם. ולא היה לנו, אז הוא אמר, אבל אני בינתיים, שאני אהיה בארץ, אני אדבר איתם על זה. ובאמת הוא ניסה לשכנע. אז הוא כבר בחול וכבר מתחיל לבנות את העתיד ולחשוב... כן. אוקיי. זהו, אז חזרנו, והייתי בהיריון עם הבת הגדולה. רגע, איפה אתם גרים? חזרתם ואתם... זו השאלה. איפה אנחנו גרים? בינתיים שכרנו דירה בירושלים, ושמעון הלך לחפש עבודה, ובינתיים הוא הלך לסוכנות בירושלים, כי אני עולה חדשה. כן. אז יש זכויות, אז הם מצאו לנו בית בקריית גת. לא היה משהו בירושלים. אמרנו, טוב, נתחיל שם ונראה. כי רצינו בית לבד, וילה. לא בית בדירה. לא משותף. אבל בסוף זה לא כל כך הצליח, בגלל שהבטיחו לנו, היינו שם. והוא אמר, את יכולה להיות מורה לאנגלית, ובעלך יהיה הגלן של העירייה, וזהו. חזרנו אחרי איזה חודשיים, והלך להביא את המפתח, והם אומרים לו, לא, זה לא 70 מטר מרובע, זה 40 מטר מרובע, אתה לא עולה חדש. רק היא. כמה מתאים לישראלים, בדיוק ברגע האחרון. ממש, כן. אז הוא אומר, מה פתאום, אבל היא בהיריון וזה, אז היא מביאה עוד... עוד עולה חדש. עוד עולה חדש. לא בא בחשבון. אז זרק את המפתח, חוזר לאוטו, ואני רואה שמשהו פה, הוא לא שמח הבן אדם, ואמא שלי הייתה באוטו, ואני עם בהיריון ככה ענקית כזאת, עוד מעט הולכת ללדת, אין בית. אז אמא שלי אומרת, טוב, יש לי רעיון, תבואו איתנו, לא נוסעים לקריית גת, נוסעים לנתניה, ואת תלדי שם מול הים, כן. תלדי מול הים. כן, ובינתיים שמעון נמצא עבודה. כן. וזה ככה פתרנו את הבעיה הזאת. אז באמת הבת הגדולה נולדה בחדרה. זהו. ברוך השם מצאנו דירה מאוד נחמדה, לא בית, אבל דירה בירושלים, קריית מנחם. כן. כן, ומתי אתם מגיעים לגוש עציון? זה רק עכשיו. זה חדש. כן, זה חדש. אני פה רק 3 שנים. אז ממש חדשה בגוש עציון. אבל הבת שלי גרה פה 30 שנה. וואו. קרן, צדוק. איפה היא גרה בגוש? פה, באלון שבות. באלון שבות. כן. ואת היית באה... אז הייתי באה לבקר, כמעט קנינו פה בית באמת, באלון שבות לפני כמה שנים, אבל זה לא הסתדר, וכל הזמן גרנו בירושלים, כי בעלי הוא ירושלמי, זה 7 דורות. כן. כן, ירושלמים קשה להם לעזוב את ה... כן, וגם לי האמת שהיה קשה. רגע, ובעצם בירושלים את במקצוע גננת, כמו שאמרת, עובדת עם ילדים? התחלתי בתור מורה פרטית, ואחר כך מורה לאנגלית למבוגרים במתנ"ס, וחיפשו מישהי לנהל מועדון של קשישים. אמרתי, אבל אין לי ניסיון בקשישים. אז אמרתי, אם תיתנו לי קורס, אז אני מוכנה לנסות את מזלי, והייתי שם בינתיים מורה למלאכת יד. יפה, וואו. כן. ממש יש לך קשת רחבה של תחומים בהוראה. כן. וברוך השם. ואז פתחתי את המועדון בעיר גנים. את יודעת איפה זה? בירושלים. בוודאי. ורובם היו מרוקאיות, מאוד נחמדות, לא ידעתי מרוקאית, אבל אמרתי, נראה. אז הבאתי רב, ועשיתי איתם התעמלות, הבאתי מורה למלאכת יד, כי הייתי צריכה לנהל את המועדון, עזרתי לה כמובן, אבל היא ממש הייתה ספץ, ועשיתי איתם תוכנית רגילה, שלא היו צריכים לשבת כל יום בקופת חולים, אבל באו למועדון. וואי, מקסים. היה ממש נחמד.
כמו שאני עכשיו במועדונים. זהו, בדיוק באתי להגיד לך שמלסגירת מעגל. נכון. גליה המנהלת, היא מתייעצת איתי, כי היא יודעת שאני גם למדתי את זה, את יודעת, קוראים לזה גרונטולוגיה חינוכית. את יודעת מה זה? לא. שמדברים עובדים עם המבוגרים. הוותיקים. הגיל השלישי. בדיוק, הגיל השלישי. יש גריאטריה, שזה כל הצד הרפואי. כי הרי הבן אדם משתנה שהוא מתבגר, ויש תרופות מיוחדות, שיטות מיוחדות, כל מיני דברים ששייכים לגיל השלישי. אבל הגרונטולוגיה זה הצד החברתי. כדי שהיינו לומדים איך להתייחס אליהם, איך לעודד אותם, איך להוציא אותם מהבית למועדון, איך לטפח את הידע שלהם. כי זה באמת תקופה שמאנשים מאוד עצמאיים, אנשים עובדים עצמאיים וזה, יוצאים לפנסיה, יש יותר זמן, אז כאילו איך לעזור להם כאילו... בדיוק. לאגד את הזמן הזה. כן, למשל, היה לי איש מרומניה, איש מקסים, שהיה כשהליכה. אבל הוא בא למועדון, ושאלתי אותו, מה המקצוע שלך? אז הוא אומר לי, אני חייט. אמרתי, איזה יופי, ובדיוק ההורים שלי היו בביקור, והביאו לי חתיכות מאוד יפות של בדים. אמרתי לו, תגיד, אתה מוכן לעשות לנו כרית עם טלאים? אז הוא אומר לי, כן, מה שאת רוצה. הייתי מביאה לו תיקונים מהבית, ומשלמת לו כמובן, וכל אחד היה משתתף בפעילות שלו. הוא ככה חזר להרגיש משמעותי? כן, כן. היה קורא לי גברת מימי. אמרתי, אני לא גברת, זה בסדר. ואני קראתי לו אדון מרקו, זיכרונו לברכה, באמת, איש מקסים. הוא לא רצה לצאת מהבית, מבינה? כן. מה אני אעשה מהבית? מה אני אעשה שם? אז ברוך השם, באמת, ואז אמרו, סוגרים את המועדון. למה? אין תקציב. אז ישבתי עם העובדות סוציאליות, ואומרים, רגע, יש תקציב לקשישים עיוורים. עוד פעם אמרתי, איך אני אטפל בהם, מה אני אעשה? אין לי ניסיון בזה. עוד פעם קורס. וגם אמרתי להם, אני רוצה בת שירות, אני רוצה אוטו, כדי שהם, וגם אני רוצה שנה, לשכנע אחד את המשפחות שלהם, כדי שיציאו מהבית. וגם לשכנע את הקשישים הבריאים, שעיוורון זה לא מדבק. וואו. כן. וזה מצווה ענקית לטפל באנשים האלה, שמאוד סגורים בבית. וזה הצליח. ברוך השם, כן. איזה יופי. היה עוד איזה מקום שרצו לעשות אותו דבר, בשכונה אחרת. והחברה שלי, הכרנו, כי היינו באותו מקצוע, היינו הולכים להשתלמויות, וזה היא אמרה, וואי, גם אני אעשה אותו דבר. אז לפעמים שתינו היינו נוסעות אפילו לעולם שמחות, לקבל אוכל שנשאר, כן. כדי לעשות להם ארוחות צהריים במועדונים, ושתינו לקחנו את הקשישים עיוורים, עם הקשישים הרואים, לבית הבראה בים המלח. זה יופי, זה ממש כאילו לקחת פרויקט, עשית את זה כפרויקט שלך, כן. מדהים. מדהים. ועד איזה תקופה את עושה את זה בעצם? זהו, זה היה סוף שנות ה-80, ואז בעלי היה עצמאי, והוא בינתיים פתח סוכנות לדודי שמש ברחוב יפו. אבל הוא היה עצמאי, איך אני אסביר את זה בצורה עדינה, שהחלטנו לעשות חופש קצת, לא חופש, שינוי בחיים. אוקיי. ורציתי גם שהבנות ילמדו, יהיו גם תרבותי ודו-לשוני. הם ידעו אנגלית קצת, אבל אני גם רציתי שיכירו את המשפחה שלי. כן. כי אין לי קרובים פה, חוץ מההורים שלי. אז החלטנו לנסוע לדלס ל3 שנים. ואני התקבלתי בתור גננת בבוקר, ומורה לכיתה ג' בעברית אחרי צהריים. רגע, אז בעצם בסוף שנות ה-80 את אומרת סטופ. כן. עכשיו עושים איזשהו שינוי. קראנו לזה שליחות עצמית. שליחות עצמית, מקסים. ואת לוקחת בעצם כמה ילדים אז? 4 ילדים. כן. ואתם טסים לדלס. כן. כי בעלי אמר, אם את תמצאי עבודה, אז אני בטוח, מוכן. אני גם אמצא. הבנתי. ולאמא שלי הייתה חברה מאוד טובה, שהיא הייתה עושה קייטרינג.
ובעלי לא בישל בחיים שלו, אבל הוא אמר, אני אלמד, אז היא לימדה אותו. והפיצה בייגל שלו היו הכי פופולריים, והוא לא סיפר את הסוד שהיא לימדה אותו. את יודעת מה זה פיצה בייגל? בייגל זה הרי, את יודעת מה זה? אז עושים פיצה על הבייגל. כן. אבל הילדים רצו רק את הפיצה בייגל של שמעון, הם לא רצו פיצה בייגל של ההורים שלהם, והאימהות התחננו, אמר לא, לא. זה סוד. ואז הוא עבד בבוקר אצלה, אצל זלה, קראו לה, זיכרונה לברכה, אישה מדהימה, ואחרי צהריים, בצהריים הוא בא להכין את הסנדוויצ'ים, את הפיצה בייגל. יום אחד הוא בא אליי, איך עושים ספגטי? אני לימדתי באותו בית ספר. אז הוא שואל אותי, איך עושים ספגטי? אז הסברתי לו. ואז כל יום היה תפריט, כל שבוע היה תפריט מיוחדת לילדים שם, ואז אני לימדתי באותו בית ספר, והוא עסק במטבח. יפה. זהו, אז, והקהילה מאוד חמה, ובית כנסת על יד, וגרנו על יד באיזה דירה, ובאמת חוויות. הילדים איך התאקלמו ככה זהו, בשינוי? הילדים לא היו כל כך שמחים. הקטן כן, כי הוא נכנס לכיתה א'. הבנתי. והוא ממש נהנה מכל ארבעתם. הגדולה, היא הייתה רק 2, ואז היא חזרה לארץ, לבר אילן. התחיל ללמוד. והם היו, אנחנו ניסינו, שהגענו לשם, ניסינו לעשות תיכון לבנות. כן. כי זה היה ממש בהתחלה, אבל לצערנו זה לא הצלחנו להקים את זה, אז הם הלכו לבית ספר ציבורי. סליחה, חוץ מזה הגדולה, השנייה הייתה בת 15 נדמה לי, והיא הייתה שנה אחת בבית ספר אורתודוקסי, דתי, ואחר כך היא עברה לבית ספר ציבורי. היינו שם 3 שנים. והקטנה בין הבנות, היא הייתה כל הזמן בבית ספר הזה, איפה שלימדתי. לא היה לה קל, כי היו רק 4 בנות בכיתה שלה. כן, זה היה הסיפור. והם התגעגעו לחברים שלהם. כמה שהסברנו להם שזה לטובתם, לטווח ארוך, וזה, זה לא, בגיל הזה זה לא. זה גילאים מאוד מאתגרים, כדי לעשות בהם שינויים כאלה גדולים, לעבור. אז אתם חוזרים אחרי 3 שנים לארץ. נכון, כן. עכשיו, היה לנו בית גדול בקריית יובל, שהזכרנו אותו. כן. אני אמרתי, טוב, הייתי גננת בחוץ לארץ, אז אני אהיה גם פה, גננת. ובעלי, שהוא בנה את הבית בקריית יובל, זה היה 3 קומות, ולמטה היה מרתף. אז הוא אומר, אבל מימי, את יודעת, אני בניתי לך מרתף לגן. אמרתי, אבל עוד לא ידעת שאני אהיה גננת. הוא אומר, כן, אני ידעתי שתהיה גננת. חזה את העתיד. אז היה לי גן אנגלי עברי, מאוד מוצלח. וואו, גן פרטי, פתחתי גן פרטי, גן מימי. פתחתי גן פרטי. טוב, השם בהחלט מתאים, תמיד יש מימי הגננת, זה ככה מסתדר, נכון? אוקיי. כן. אז זה היה גן באמת דו-לשוני? כן. זה, אוקיי. כן, במרתף. אבל ממש מעון, עשיתי את זה עד 4. איזה יופי. כן. הייתה לי עוזרת, כמובן, והיינו מבשלים, שמעון לא בישל? לפחות. לא, הוא לא לקח את הכישורי... לא, אומר, אם תשלמי לי, אני אבשל, אם לא. די מספיק לא. אז הוא קנה, היו קוראים לזה טרנספורטר, זה ווקסווגן כזה גדול, והיה מסיע אנשים לעבודה, ובחזרה, בהייטק, בכל מיני. זה הסעות. כן. הבנתי. כן, והוא עבד גם בבית אבות סן סימון, בירושלים, והמנהל אמר לו, הוא היה מסיע, גם היה מסיע, היה לו אוטו צהוב כזה ישן, את לא יודעת מה זה, זה אוטו של החרדים שמסיעים את הילדים לבית ספר, לישיבות. אז הוא היה שם את הכלים שלו מאחורי האוטובוס, בבוקר מסיע את הילדים לבית ספר, אחר כך הולך לעבוד בבית אבות.
הוא היה איש תחזוקה. אחר כך חוזר, לוקח את הילדים, וזהו. אז יום אחד המנהל של הבית אבות אומר לו, שמעון, אתה חכם מדי בשביל להיות איש תחזוקה. לך תלמד באוניברסיטה. ואני אעסיק אותך בתור רכז תרבות, אבל אתה חייב ללמוד גרונטולוגיה. יפה. אז אמרתי, אוהו. אז הוא אומר, וואי, אשתי למדה את זה, עכשיו אני אלמד את זה. אז כך הוא עשה. וואו. בגיל 50. בגיל 50 יצא ללמוד הוא באוניברסיטה. חזר לאוניברסיטה, חשבו שהוא פרופסור. והוא נכנס ללמוד, כי אחרי גיל, אני חושבת 50, לא צריך פסיכומטרי. כן. האנגלית שלו לא היה איזה משהו, אפילו שהוא היה נשוי. והיה 3 שנים, זה עדיין. אפילו. ואז הם אמרו, לא, אתה לא יכול להיכנס. מצטערת, פקידה אחת אומרת לו, מה? איך אני לא אכנס? מה זה? אני חולם על להיות באוניברסיטה העברית? מה זה? לא, אנגלית שלך לא מספיק טובה. אז טוב, אז אני אעשה קורס, מה? אשתי מורה לי אנגלית, אני... זהו, מה? אז פקידה אחת אומרת לו, רגע, אתה יכול לעשות מכינה. אז הוא אומר, זה מתאים לי, וכך הוא עשה. אז בגיל 50 הוא מתחיל מכינה, ואחרי זה מתחיל ללמוד. הוא למד היסטוריה של עם ישראל, כי הוא מאוד אהב היסטוריה, הוא למד גרונטולוגיה חינוכית, וזה ממש תואר. ואחר כך הוא למד הוראה, כי הוא רוצה להיות מורה. מדהים בגיל 50. כן. טוב, אני בטוחה שאת נתת לו גם שיעורים פרטיים בבית ועזרת לו עם... לא, דווקא הוא לא... הוא לא היה צריך... לא היה צריך, לא. איזה יופי. הוא תפס את זה יופי, וזהו. על זה נאמר שאף פעם לא מאוחר ללמוד. לא, לא, לא. עכשיו, הוא מאוד אהב לספר סיפורים לקשישים וזה, ואחרי זה הוא עבד גם עם אנשים איך אומרים? גמלאים. כן. מועדונים של גמלאים, הוא דיבר איתם. עכשיו, שהלכנו לראות אותו, מקבל את התואר, כל הילדים ואני, אז הם מדברים, וזה בהר הצופים, אצטדיון. דווקא הוא נולד בהר הצופים. זה סגירת מעגל בשביל... זה בכלל סיפור. יש הרבה סיפורים. ואז פתאום נעלם. איפה אבא? לאן הוא הלך? אני רואה אותו על הבימה. ולוחש לזה שמדבר. אז הוא עושה ככה עם הראש, וזהו. אז הוא אמר, אני רוצה להודות לצוות של האוניברסיטה, שקיבלו אותי כל כך יפה, ועודדו אותי, ולמדתי היסטוריה ודדדדה, והוא אומר, אני רוצה לעודד לכל הגמלאים, שלא יפסיקו ללמוד, ושידעו שהם יכולים גם להשיג תואר באוניברסיטה, אפילו בגיל מבוגר. מקסים, ממש, דוגמה חיה, הראה להם את עצמו, איך הוא עשה. כן. איזה יופי. זה שיעור גם לכולנו. ברור, כן. נכון. אף פעם לא מאוחר. שהוא בכלל היה איש שלא היה מקבל לא, רק כן. כן. איזה יופי. אז זהו. אז אנחנו רגע ככה חוזרות שנייה לגוש. כן. מחליטה לעבור לגוש עציון. כן, אחרי שבעלי נפטר בינואר 2019, הוא נפטר מדמנציה לצערי. הוא לא היה חולה ביום אחד בחיים שלו, אבל זה לא קשור. ואז הילדים אמרו, אמא, אנחנו רוצים שתגורי על יד אחד ממנו. אז היה קורונה, ובדיוק הייתי בדולב אצל הבת הגדולה, שנה, ואחר כך ראיתי שזה לא מתאים לי, כי לא היו מבוגרים כמעט במקום, ואם הם היו, אז הם היו עולים מרוסיה, אנשים מקסימים, כן. אבל פעם בשבוע. פחות התחברת כן, בדיוק. אוקיי. ניסיתי. אבל זה לא הצליח כל כך. ואז קרן, הבת שלי פה, אמרה לי, אמא, יש פה דירה עם חצר, ונדמה לי שעם אנשים מקסימים שגרים בווילה, ועתי ביחידת דיור שלהם. אז באתי לראות את זה, וממש מצא חן בעיניי, כי הייתי פה לפני זה ולא מצאתי דירה. אחרי שבעלי נפטר, חשבתי שנבוא ישר לאלון שבות.
אז זה לא התאים לי. אז זהו, אז את עוברת לעון השבות, וזה ליד, את גרה ממש ליד קרן? ליד קרן, כן. אבל גם לעצמי, אני רציתי מקום, גם להכיר אנשים וגם להכיר את המקום. אני הכרתי את המקום, אבל רציתי להיות במקום שאני יכולה להיות גם פעילה, וגם לעזור קצת, להתנדב. אז באמת, נחזור רגע למרכז נפגשים, איפה שאנחנו יושבות. כן. מתי את מתחילה להתנדב פה? מההתחלה. מההתחלה של מרכז נפגשים. כן. אנחנו נספר רגע, למי שלא יודע, שבעצם מרכז נפגשים זה כשמו כן הוא, ככה אנחנו מסבירות לילדים כשהם מגיעים, נפגשים פה עם המון אנשים. יש לנו את המתנדבים מהגיל השלישי, ויש פה בנות אולפנה מקסימות שמגיעות להתנדב, ויש סטודנט, ויש בת שירות, ובאמת נפגשים פה עם המון אנשים, וככה משתדלים לגעת בכל הגוונים של הקהילה שלנו בגוש עציון. אז את מגיעה לפה להתנדב מההתחלה, תספרי לנו קצת איך זה, כן. איך מרגיש לך פה המקום. אני, קודם כל, בגלל שהייתי פעם גננת, אז היה תקופה שהמציאו את המושג הזה סב גן, כן. שהמבוגרים היו ממש לוקחים חלק פעיל בגן, חלק פעיל, קצת זמן לפני שהתחילו, ראיתי את הסרט בטלוויזיה על הגן ששמו אותו בתוך הבית אבות. 84. כן, 84. סדרה שגרמה להרבה, כן. הרבה אנשים התחילו להתעורר בעקבות הסדרה הזאת ולעשות תפיסה. בדיוק, כן. ממש. רגע, מה כל כך חשוב שמבוגרים ייפגשו עם ילדים? אני יודעת שיש הרבה ילדים שאין להם סבא וסבתא קרוב. נכון. מילא בתוך הארץ, אבל יש כאלה בחול גם שגרים. אז זה מאוד מאוד חשוב השילוב הזה של הגיל השלישי והילדים. שילוב שהוכח גם כמאוד מאוד... שזה גם הוכח רפואית. כן. כן. כי הם היו עושים בדיקות. כן, כן. למבוגרים. אולי נעשה את זה פעם פה. אולי. ממש בדקו את הלחץ דם וכל מיני אבחונים כאלה, והם ראו שבאמת הם השתפרו. כן. שהם היו נפגשים עם הילדים האלה. כן. השמחה הזאת שהילדים מקרינים כן. בלי לרצות משהו בתמורה. פשוט אהבת חינם של הילדים. נכון. ואנחנו מאוד משתדלים שאנחנו פה איתם, למצוא איזה ילד אחד, או שניים, ככה, להיות איתם לכמה דקות, ולהתעניין בהם, ולשאול אותם מה דעתכם על זה, כי אני הכי הרבה עובדת בגינון, בחוץ. אז אנחנו משוחחים איתם על, רגע, מה היה שבוע שעבר? לא היה פה צמח, לא היה פה פרח, תראו איזה יופי, או פתאום רואים איזה עלה שבור, אכול כזה. כן. רואים מישהו התלבש עליו. אז הוא אומר, אז אמרתי, מה אתם רואים פה שלא ראיתם פעם שעברה? או בואו נראה מה אפשר לעשות. אולי פה צריך מים, אולי זה יבש. ואז אני שואלת אותם, ומה, אתם לפעמים צמאים? אז הם אומרים לי, כן, בטח. ומה אתם שותים? מים, קולה, אולי ניתן לצמח קולה, את מבינה? כל מיני דברים כדי לגרום להם להתחיל לחשוב. ואת מרגישה שיש לכם כבר חיבור, אתם בעצם מתחילת שנה עם אותו גן ילדים בגינון? עכשיו אנחנו, בגלל היו מפונים מקריית שמונה. כן, נכון. אז התחברנו יותר, אני חושבת, קצת יותר לילדים האלה, כי רואים אותם כל פעם. שבאים פעם בחודש מגנים אחרים, זה קצת בעיה, אבל בכל זאת מנסים, את יודעת, לתפוס את ילדים שכבר ראינו. כן. סליחה, אבל לשאול מה שלומם וזה, והם זוכרים אותנו, ואת השמות שלנו. הייתי פעם שהייתי בבית כנסת, ויצאתי מהבית כנסת על הכביש, וילד אחד בא עם איזה סקודר או משהו. אז הוא אומר לי, שלום מימי, מה שלומך, שבת שלום. איזה יופי, אז אמר שזה משמעותי להם, גם להם וגם לכם. נכון, כן, היה ממש נחמד, ואני ממש הייתי רוצה לעודד עוד אנשים לבוא,
בגלל שאפילו הפעם בשבוע הזה, זה ממש ממש נותן מבד אחר לחיים. וזה ממש חשוב שיהיה קשר. במיוחד עכשיו, שיש כל כך הרבה אתגרים בחיים שלנו. כן, וזה מאוד מאוד חשוב גם לצאת מהבית וגם לעשות משהו מועיל, משהו משמעותי. בדיוק. כי בדרך כלל אנחנו הולכים ושומעים הרצאות, את מבינה? נכון. אנחנו לא פעילים ממש. זה נחמד, אני לא אומרת שלא, זה מאוד חשוב. כן, הכל עניין של איזון, אפשר גם מזה וגם מזה. בדיוק. אבל העשייה היא באמת מאוד משמעותית. כן, כי לפעמים יש איזה משהו שאני צריכה לעשות, אני אומרת, לא, יום שני זה היום, אני מאוד מאוד משתדלת לא לקבוע דברים ביום שני, אמנם אני מתנדבת, אבל אני מרגישה מחויבות למקום ולילדים, כן, אז זה ממש נחמד, וגם בינינו. כן. מבינה? וואו, מימי, נגמר לנו הזמן, אבל אני מרגישה שהייתי יכולה להמשיך לדבר איתך עוד שעות. כן, יש עוד. יש הרבה. אנחנו לפני שנכנסנו ככה, הראת לי סיפור חיים שעשית, רוצה להגיד לי כמה מילים? מתי זה נכתב? אני אגיד לך משהו. אני הרגשתי רציתי שילדים ידעו, הם מכירים אותי, כל אחד מכיר את הסבא והסבתא שלהם מנחמד, משחקים, זה, או אהבה, וכל הדברים איך אומרים, הרגילים. כן, אוקיי? שבשגרה. כן, ורציתי שהם קצת, יהיה להם איזה חלון איך אני הגעתי לפה, וכמה ויתרתי לבוא לפה, מצד אחד אולי מבחינה חומרית. אבל מצד שני, מבחינה רוחנית, ויהדות וכל זה, שבאמת מאוד מאוד, כמה השפיע עליי החיים פה לטובה, וכמה המשמעות פה לגור. תראי, היום צ'ק צ'ק, אפשר להגיע למקומות אחרים, ואני בכל זאת רציתי שהם יראו את החיים שלי קצת יותר לעומק, וגם הכנסתי גם את שמעון, שהם הכירו כמובן את ההיסטוריה שלו, אבל בכל זאת זה שילוב של שתי תרבויות, מבינה? שמאוד הצליח ברוך השם. אני באתי מארץ הרווחה, והוא בא מפה, מלחמת, את יודעת, כל המלחמות וכל הזה, ועוני, ותשמעי, חיים אחרים. אבל אני אהבתי אותו, והאמנתי בו שיש לנו עתיד ביחד. ברוך השם, ובאמת הבאנו משפחה לתפארת, באמת שיהיו בריאים כולם, ויש, תמיד הייתה רוח טובה במשפחה, וגם הם הרוויחו כי ההורים שלי היו פה. כן. היה להם קצת אמריקה, דיברנו על זה בשבת, שהבת שלי קרן סיפרה, שהם היו נוסעים לנתניה לשבתות, הם היו נוסעים לאמריקה. ככה הם הבינו. והבת הגדולה אמרה, אמא, אנחנו לא יכולים לקחת את סבא וסבתא לבקר אצל גרמה ופאפה, בגלל שהם לא יודעים עברית, ושם בנתניה רק מדברים אנגלית, סליחה. רק מדברים אנגלית. אז היא אומרת שממש הם הרגישו שהם היו ילדות קטנות שהם כבר נסעו לאמריקה. זה בעצם היה לכם קיבוץ גלויות בבית. כן. וזה ברוך השם הצליח. אז את הספר הזה, בעצם כל אחד מהמשפחה קיבל, הנכדים, זה משהו האמת שאני אשמה, שעוד לא הדפסתי את הכל, אבל, ויכול להיות שנוסיף משהו, כי זה היה לפני שבעלי נפטר. אז יש שם תמונות שלו, ופה, ואני מאוד שמחתי, כי זאת שכתבה, היא ערכה את זה פרויקט של יד שרה, והם מראיינים את האנשים, והם ראיינו גם אותו. זה היה מאוד מאוד חשוב, כן, הספקנו, כן. טוב, זה נכס יקר מאוד, ובאמת את צריכה... ברוך השם, כן, אני חייבת משאירה ככה... משהו מאוד מאוד חשוב לנכדים ולנינים בעזרת השם. כן, את יודעת, אני חושבת שכל המבוגרים באמת, זה כדאי למצוא איזה ערוץ, כדי לבשר באמת את ההיסטוריה שלהם, כי
כל אחד יש לה באמת היסטוריה מאוד מעניינת. וזה גם אחת המטרות פה, לא? נכון, השייכות וההיסטוריה והאחדות. כן. וזה מקסים, פרויקט מקסים. מימי, אז כמו שאמרתי, אני מאמינה שנגמר לנו הזמן. כן, היה נעים מאוד. היה כיף. תודה רבה שהזמנתם אותי, זה כבוד גדול. שמחה, אני חושבת שזכינו בך במרכז שלנו, וכן ירבו, הלוואי שאת תתני לאחרים להבין כמה חשוב, כמה אתם משמעותיים בשביל המרכז, וכמה המרכז משמעותי בשבילכם. כן, אני אפילו אמרתי להם, יש לנו מועדון חדש, הקימו, פה המועצה, ומתחת יש חדר, מתחת לבית כנסת פה. כן. ואמרתי להם, תשמעו, יש פה נפגשים, אנחנו חייבים פעם בשבוע, אם אפשר, או פעם בחודש, להיפגש פה. והמדריכה, כנראה אני אצטרך ממש לסחוב אותה לפה, כי הזמנתי אותה, אין לה זמן. אמרתי לה, את חייבת לראות את המקום הזה, זה מקום מדהים. ואני גם בקבוצה שדובר אנגלית, ואנחנו נפגשים פה פעם בחודש, בערב. מעולה. מעל גיל 60. טוב, ואני מאמינה שם, אני מאוד מאמינה במקום הזה, מאמינה שעוד יגדל ויצמח. כן, כן. חייבים. ושוב, תודה רבה רבה. בסדר, תודה רבה. וניפגש ונפגשים. כן, כן, נכון. תודה. תודה. האזנתם לעוד פרק במורשת גוש עציון, הפודקאסט הבין-דורי של מרכז נפגשים.